שלום וברכה לכל ידידינו בני נוח בעולם כולו. חג הסוכות הוא שונה מכל החגים של היהדות בכך שהוא חג פסטורלי. יש בו הרבה ירוק, 4 המינים שאנחנו מנענעים בחג הזה. גם הסוכה עצמה שעשויה מגידולי קרקע, חגיגת ניסוך המים, שמחת בית השואבה, כל הדברים האלה הם ביטויים להתאחדות של הנפש היהודית עם הטבע. זה דבר שאנחנו לא כל כך רגילים אליו. היהודים מפחדים מן הטבע, הם חוששים מן החוויות הפגניות הקשורות אליו. ולכן בחג הפסח למשל אנחנו נמנעים מלאכול לחם חמץ. בחג השבועות אנחנו לא ישנים כל הלילה. בחג ראש השנה אנחנו אמנם ישנים בלילה אבל בחרדה כל היום. ביום כיפור בכלל לא אוכלים. סוף סוף חג נורמלי שבו אפשר לישון ולהתאחד עם השמחה הטבעית, הפסטורליה המיוחדת של חג הסוכות. הכיצד? כאשר אנחנו כבר עברנו את כל התהליך של התיקון של החטאים, של ההיטהרות מן היצר הרע, על ידי הימים הנוראים של ראש השנה ויום הכיפורים, מתוך כך אנחנו בטוחים שהמפגש שלנו עם הטבע הוא לא חס וחלילה מפגש המפיל את האדם מבחינה מוסרית, אלא אדרבה. המרומם את האדם הוא מרומם יחד עמו את הטבע. משום כך יש גם בחג הסוכות ממד אוניברסלי משמעותי. הרי אומות העולם רגישות יותר מעם ישראל לקדושה שבטבע. כך מלמד אחד מגדולי האומה, הרב קוק זצ"ל, שהסביר שקדושה שבטבע שייכת דווקא אל אומות העולם. והקדושה המתנשאת מעל הטבע שייכת לעם ישראל. והנה בחג הסוכות יש פיוס בין שתי הקדושות, בין הקדושה שמעל הטבע לבין הקדושה שבטבע. משום כך הנביאים מנבאים לנו, זכריה הנביא, שלעתיד לבוא יבוא מכל העולם, מכל בני האדם, לחוג את חג הסוכות דווקא בבית המקדש. וגם בבית המקדש היהודים היו מקריבים 70 פרים כדי לכפר על 70 אומות העולם דווקא בחג הסוכות. זהו חג אוניברסלי, המפגיש אותנו עם האנושות כולה ומפייס בין הקדושה שמעל הטבע לבין הקדושה שבטבע. חג שמח לכולנו.